נכתב ב-1955 ומאז נחשב לאחד השירים שבוצעו והוקלטו מחדש הכי הרבה פעמים במאה ה-20 עם יותר מ-500 גרסאות בעשרות שפות שונות. לפעמים שיתופי הפעולה המוצלחים ביותר נשארים בסביבה הביתית, בתוך המשפחה. כמו המקרה עם האחים גרשווין, איירה, האח הגדול מבין השניים, וג'ורג' הקטן. למעשה, אביהם קנה להם את הפסנתר לאיירה, שהראה אפס התעניינות בכלי. ורק בגיל 10 ג'ורג' החל להפיח בו חיים וניגן בעצמו על הכלי הזנוח בביתם. כשג'ורג' היה בן 22, פרץ לתודעת העולם בהצלחה מסחררת עם השיר סווני. זהו לעיתו הגדול ביותר של גרשווין בכל תקופת הקריירה שלו. איירה וג'ורג' כבר עבדו יחד שנים. איירה כתב מילים וג'ורג' את המוזיקה. אך בגיל 26 יצרו יחד את הקומדיה המוזיקלית "Lady Be Good", ומשם המשיכו ליצירות מופת נוספות הנחשבות עד היום למוצלחות ביותר באותה התקופה. נשמע עכשיו את "I Love You Porgy" מתוך האופרה "Porgy and Bess".